בשבוע שעבר, הייתי אצל קרובי משפחה, אז ישבתי ודיברתי איתם. אז היה שם בובה, הייתה בובה עכשיו. אז הם, כן, הם התחילו להגיד לי, יש איזה כזה רעיונות פילוסופיים כאלה, כל מיני כאלה, כזה משהו מהמחלקה של המדע הדמיוני של סטימצקי. הם לא יודעים להבדיל, הם חשבו שזה במחלקה הריאלית של סטימצקי. התחילו לבלבל כל מיני דברים. אמרתי להם, הייתה שם בובה של איזו ילדה, לקחתי את הבובה, אמרתי להם, שאלה רצינית, לא בבדיחותה, שאלה רצינית, מה זה? אמרו לי, מה זה? זה בובה. אמרתי לה, נכון, האמת שזה בובה. עכשיו, בוא נחשוב רגע כמה דברים, איך, כמה דרכים אנחנו יכולים להגדיר את הבובה הזאת שזה שקר. אז אחד אמר לי, זה חללית, נכון. זה הגדרה שקרית, זה חללית. אחד אמר, זה גרביים. אמרתי לו, גם זה נכון. בקיצור, כל אחד התחיל להגדיר את זה, זה מכונית, וזה כובע, וזה זה, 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 זה גלקסיה, זה שמש, כל אחד התחיל להגדיר. אמרתי להם, כמה הגדרות אתם אומרים לי? אומרים, אין סוף הגדרות. אמרתי להם, נכון. האמת, האמת של הבובה הזאת היא אחת. זה בובה, זה לא שום דבר אחר. להגדיר שקר, אני יכול להגדיר אין סוף הגדרות, להגדיר את זה הגדרות שקריות. ככה זה המציאות שלנו. האמת של העולם שלנו היא אחת, התורה אומרת לנו את זה. להגיד שקר על המציאות שלנו, יש אין סוף אפשרויות. כל הדתות, כל הפילוסופיות, כל הרעיונות, לא משנה עכשיו מי יבוא, יאיר לפיד, החברים שלו, לא משנה מי. לא, יהודי, בולבל, לא משנה. הקדוש ברוך הוא לחזור בתשובה. אבל כל מה שאומרים, מה קורה בעולם, מה, להסביר, כל מה שיגידו, זה הכל דמיונות. רק התורה שלנו מגלה לנו באמת מה האמת. זה כלל גדול מאוד הדבר הזה. כי הולכים, מסתובבים, היום יש תקשורת, יש כזה דבר, אולי שמעתם על זה, באינטרנט חלונות. יש איזה מיליארד חלונות. בכל חלון יש אמת אחרת. זאת אומרת, כל אחד, כל חלון אומר, זה האמת. אני יודע את האמת, אני בא לבשר לך את האמת. אם כל עוד זה לא עם התורה שלנו, צריך לדעת זה שקר. רק התורה שלנו זה האמת. מה התורה מתחילה אומרת לנו? קודם כל תדע לך, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. עכשיו אני אתחיל כדי לך עוד יותר פרטים, איך בראתי את העולם, הקדוש ברוך הוא אומר, ספר לך כללים, יסודות. דוגמה, ניתן דוגמה לדבר הזה. בטח אתם יודעים, אני לא זוכר מתי זה מתף שינון, יש שיחות שלום בין ישראל לבין הערבים. אני חושב שעד היום מתקיימות שיחות שלום. יש כזה דמיון, יש עם מי לדבר. עכשיו, איך הגיעו לדמיון הזה? פשוט מאוד, לא למדו פסוק אחד בתורה. כתוב, ישמעאל, פרא אדם. זהו. אם אתה לא... מה זה פרא אדם? מה זה פרא אדם? אז יש כאלה שמפרשים את זה בטעות, אדם עם תכונות של פרא. זה לא נכון, זה לא מה שכתוב בתורה. אם הוא היה אדם עם תכונות של פרא, צריך לכתוב, ישמעאל, אדם פרא. אז שימו לב, התורה הפכה את זה. כשאתה רוצה להגיד איזה תואר על האדם, מה אתה אומר קודם, את האדם או את התואר? אדם חכם, אדם נאה, אדם מוכשר. קודם אתה אומר אדם, רובן הוא מוכשר. קודם אתה אומר את האדם, אחר כך את התכונה שלו, שם עצם ואת התואר שלו. לא, ככה זה החוק בעברית, בשפה שלנו. שימו לב איך מגדירים את ישמעאל. פרא אדם, לא אדם פרא, פרא אדם. מה זאת אומרת? המהות שלו, השם עצם שלו הוא פרא. הלבוש, הוא התלבש, הפרא הזה זה בלבוש של אדם. אבל לא שיש פה אדם עם תכונות פראיות. יש פה פרא עם לבוש של אדם. אז זה הבעיה של הממשלה, הם לא יודעים את זה. אם הם היו לומדים את רש"י על הפרשה, היו רק עושים דיוק אחד, הם היו יודעים שאנחנו הולכים לדבר עם איזה שבט ברברי פראי, לא בגדר האדם. אם הם היו יודעים את זה, הכל השיחות שלום היו נראות אחרות בכלל. זה דוגמה אחת. לא צריך עכשיו להיות תלמיד חכם מופלג, רק ללמוד את הפרשה עם רש"י. תלמד את הפרשה עם רש"י, אתה עכשיו תבוא בכלל, תסתכל על הכל אחרת. יש כאלה יהודים, הם חושבים, בוא נהיה חברים שלהם, בוא נהיה אחים שלהם. עם מי תהיה אח? אתה רוצה, לעתיד לבוא, כתוב, זה הקדים, נמר, זאב עם כבש גר. בסדר, לעתיד לבוא, כרגע אנחנו עוד לא שמה. זה, יש לך פה נמר, פרק כזה, התלבש, שקדוש ברוך הוא ברא אותו בלבוש בן אדם. תבין שאתה מדבר עם נמר, אתה לא מדבר עכשיו עם בן אדם. אז אם יבינו את זה, הגישה לשיחות שלום היא אחרת לגמרי. ניתן דוגמה נוספת. כל המנהיגים שלנו, מלפני קום המדינה,
באים ואומרים, למה מותר לנו לגור בארץ ישראל? כבשנו אותה, יש קניין בכיבוש, אנחנו בעד הערבים, ניתן להם זכויות, כן ניתן, לא ניתן. כמה טענות, כמה מילים, כמה כוחות, חוכמות וכסף נשפח על ההגדרות, שלמה לנו, לנו מותר לגור בארץ ישראל. לפני כמה מה מישהו סיפר לי, נתניהו נאם נאום מאוד יפה באומות המאוחדות, למה מותר לנו לגור בארץ? ובאמת, כמו שאמרנו קודם, ההגדרה של הבובה, יש אין סוף הגדרות שקריות. האמת היא אחת. אמרנו, למה הם לא יודעים את האמת? כי הם לא יודעים רש"י. זה הכל. פרשת שבוע עם רש"י. רש"י הראשון בתורה. הפירוש הראשון של רש"י בתורה. מה רש"י אומר? בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. למה התורה התחילה מהסיפור הזה? אמר רבי יצחק, כוח מעשיו יגיד לעמו, שארץ ישראל ברצונה נתן לגויים, ברצונה לקחה. וברצונה נתן לנו. אז זה, אם אנחנו נבוא לעולם, ונתניהו צריך לנסוע, צריך מישהו מכיר אותו שיגיד לו את זה, פעם הבאה שהוא עושה, הולך לדבר עם איזה נמר או איזה משהו אחר, אולי באומות המאוחדות, הוא חייב לבוא עם חומש. הוא לא יכול לבוא בלי חומש לאומות המאוחדות. תבוא עם החומש, תגיד להם, תתחיל, רבותיי, השבוע אנחנו מתחילים את הנאום בפרשת שבוע. השבוע אנחנו מתחילים בראשית, ברא אלוקים את השמיים והארץ, תקרא את רש"י, קודם תכין את זה טוב, את רש"י, שתדע להסביר מה רש"י אומר, תסביר טוב את רש"י, רש"י אומר, ברצונה לקח מהם, ברצונה נתן לנו את זה, בכלל אנחנו בארץ ישראל, אין סיבה אחרת בעולם, מה אתם רוצים להגיד? כיבוש, לא כיבוש, זכויות, לא זכויות, פלסטינאים, מה שלא תגידו, אתם מתווכחים עם הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא רצה לתת לנו את ארץ ישראל, אז אמרתי את זה לפני כמה ימים למישהו, אמר לי, רגע, אתה חושב שאנחנו יכולים להגיד את זה לגויים? אמר לי, מה, מי יקשיב לנו? הם יגידו שאנחנו משוגעים. אמרתי לו, זה הטעות. כל מה שהם חולקים עלינו, כי אנחנו לא באים עם רש"י. אם היינו באים עם רש"י, אם לנו היה ברור שמה שרש"י אומר זה אמת, גם הגויים היו מסכימים. הגויים בעצם, בפנימיות שלהם אומרים, הם אומרים לנו, טיפשים, למה אתם לא אומרים לנו את רש"י? אובמה אומר לנתניהו, תגיד, אני יודע ללמוד חומש עם רש"י? אני לא יהודי, אתה יהודי, תלמד אותי חומש עם רש"י. הגויים בפנים, הם טוענים אלינו טענות. וטענה, כתוב באחד הראשונים, ברטב"א כתוב, שלעתיד לבוא, הגויים יגידו, למה לא דיברתם איתנו את דברי אמת? באתם איתנו סחור סחור. לקחתם בובה, אמרתם שזה חללית. אז התחלנו להתווכח איתכם, כי אנחנו חשבנו שהבובה זה לא חללית, זה כדור הארץ. כל אחד יש לו את הדמיונות שלו. בדמיונות יש מחלוקות, יש ויכוחים, יש ספקות. אדם בא עם האמת, אדם בא עם האמת, אז יקבלו את האמת. זה הבעיה, אם מישהו יכול לדבר עם מישהו מהממשלה, להגיד להם, תתחילו ללמוד פרשת שבוע, כל הישיבות הממשלה שלכם, תתחילו ללמוד פרשת שבוע עם רש"י, תראו, הכל ישתלב, הכל יתהפך לטובה. ואל תפרדו מהגויים, הפוך. הם מחכים שאנחנו נקיים, כי מציון תצא תורה, או דבר השם מירושלים. יש להם טענה עלינו, למה אנחנו מלמדים אותנו תורה? זה בחינה שנייה באמת. בחינה ראשונה באמת זה שהשם אמת והוא מנהיג ומולך עלינו. הבחינה השנייה באמת זה שהתורה שלנו זה תורת אמת. מה שכתוב בתורה ואיך שהתורה אומרת לנו להתנהג ומדריכה אותנו, זה האמת. מי שזוכה ללכת בדרך הזאת, זוכה ללכת בדרך האמת. מי שלא זוכה, פשוט הולך בדרכים של דמיון. דמיונות, אתה לא יודע לאן אתה תגיע. הפעם הראו לי איזה סרט לילדים, כזה סרט, לא יודע איך זה נקרא, משהו דמיוני. רואים שם איזה סרט מצויר. נכנס בתוך איזה ספר, ויש שם איזה ילדה, מטיילת שם בעולמות, כל שנייה, זה, כל עמוד היא הולכת לעולם אחר. ככה זה החיים גם. ברגע שאדם לא צמוד לתורה, זה כמו הסרט הזה. אדם נכנס לתוך איזה ספר, כל דף הוא בכלל בעולם אחר, הוא בדמיון אחר. פעם הוא אומר, בהונג קונג אני אשיג את התכלית החיים שלי. ביום רביעי הוא כבר החליט שזה במקום אחר. אחר כך, לא, אם אני ארוויח הרבה כסף. ככה זה כל הזמן מסתובב בתוך האדם הדמיונות. מה מחבר אותנו לאמת? התורה שלנו. זה הבחינה השנייה באמת.